בוא נגיד שבנית הבית, שתלת עץ, וסוף סוף נפטרת מהשכנים שקנו לבן שלהם דרבוק על הבר מצווה. ואז, אחרי כמה שנים, מגיע מישהו שטוען שצריך להרוס לך את הבית כי הוא נבנה על האדמה שלו. אז בהנחה שאתה לא גר באיזה רפובליקה נידחת, אלא במדינת ישראל, אותו מישהו יצטרך להוכיח את הטענה שלו בבית משפט. כמו בתוכניות האלה של ה-80s. כל צד מביא עדים, מסמכים, פוליגרף ו... כל דבר שהם חושבים שיוכל לשכנע את בית המשפט. ובית המשפט מתחקר, מלבן, משקלל, ורק אז מקבל החלטה. וגם אם מתברר שהתובע צודק, בית המשפט יעדיף לפסוק פיצויים מאשר להרוס לך את הבית. אז כל זה נכון במידה ואתה לא גר במקום שנקרא מגרון. יישוב שהוקם על אדמת תרשים ריקה בתמיכת הצבא ומשרדי הממשלה. הסיפור התחיל למעשה 7 שנים אחרי הקמת היישוב. עם כמה ארגונים שבוא נגיד... מתעניינים יותר ביום הנכבה מאשר ביום העצמאות. הם החליטו למצוא, והיא מה? כמה ערבים שיסכימו לטעון שהאדמה הייתה שלהם מאז ומעולם. בסוף הם מצאו כמה, שעד אז אפילו לא חלמו שיש להם איזה קשר למגרון. הרי אם האדמה באמת שלהם, איפה היו העותרים במשך 7 שנים? כך הצטרפו להם ארגוני השמאל והעותרים הפלסטינים לנסיעה במסלול המהיר לבגץ. ומה קרה בבגץ? הנושא הפך לדיון מדיני, פוליטי, כשהפרקליטות, כן, זאת שאמורה לייצג את המדינה, שהקימה ופיתחה את מגרון, מאמצת בלי שאלות את טענות העותרים. וכל הקטע הזה? פשוט לא התקיים. הטענות של תושבי מגרון מעולם לא התבררו בבית המשפט. יותר מזה, מרוב דאגה לזכויות אדם, הפרקליטות התנדבה לחרב יישוב של 50 משפחות בגלל איזה 2.5 בתים שבמחלוקת. אבל רגע, שנייה. למה העותרים לא הלכו למשטרה? או תבעו את תושבי מגרון בבית משפט אזרחי, כמו בכל סכסוך קרקעות? למה ישר בגץ? הסיבה היא שפשוט היה חסר להם משהו קטן. ממש שולי כזה. כלומר, הוכחות. איך זה נודע? כי כשהעותרים ראו שהולך להם בבגץ, הם החליטו לעשות מזה כמה גרושים. ולתבוע פיצוי כספי מהמדינה, על שימוש בקרקע של הסבתא שלהם. בית המשפט דרש פתאום משהו שהם לא ציפו לו. הוכחות, מסמך, תמונה, עדים, אולי איזה מקל של ארטיק שהם השאירו שם, משהו שיעיד שהאדמה שייכת להם ולא לשכן שלך עם הדרבוקה. אז העותרים משכו את העתירה, ובמקום לקבל פיצויים, חויבו לשלם פיצויים, למגרון ולמדינה. חתיכת פדיחה. כלומר, הפנייה לבגץ הייתה בעצם דרך לעקוף את בתי המשפט. איך הגדירה את זה פרופסור למשפטים רות גביזון? שימוש ציני במערכת המשפט ובשלטון החוק. מדינה בזכות למשפט הוגן נרמסת על ידי אינטרסים פוליטיים. אתה יודע מה? זה לא רק הבעיה של מגרון.